אם תמשיכי להיות מאחוריי, בטוח. גבר גבר, עולים לחרמון. היינו מתים, היינו מתים. אני מוכרח לעשות לך הערת מחנך. את מדברת במהירות של 5 מח. אני בקושי. יחשבו זה חוץ לארץ. אירון, לא היינו פה? בוא נראה מה תומר מסכן, מה הוא אוכל. אוכלים יהודים בכל העולם מצה זו ב-15 בניסן באמריקה, ברוסיה ובארצות אחרות ומספרים ביציאת מצרים ובצרות שבאו על היהודים מיום שיצאו לגולה והם מסיימים בשני מאמרים השתה איתן, תראה איתן. תראה דוקטור רינות, איך הוא קופץ. גדול
מכולם, תהיה מור הגדול מכולם. יופי, מעולה, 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 יפה מאוד, כל הכבוד. לדווש, לדווש, יופי, יופי, מינה, לא לעצור, לא לעצור, הופ. לא קרה כלום, כיף. יפה מאוד, כל הכבוד. אנחנו לוקחים טרקטורונים קורצים כאילו, סלעים, דברים. איזה כיף. אוי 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 אוי. Applications as the light that come out in the summer.